היי, שלום, מה נשמע? באתי לדבר איתכם על חדשות הערוץ. אם להיות רציניים עכשיו, אני באמת רוצה לדבר על השינויים שיקרו בחודש הקרוב. דבר ראשון, אם שמתם לב או לא, זה לא יאשה מדבר, זה בגלל שיאשה טס לקנדה. למשהו כמו חודש נראה לי. דבר שני, לפני שיש טס הוא הזמין מיקרופון, אז הסאונד של הוידאו שלנו יעלה, הרמה שלו תעלה. דבר שלישי, כנראה שגם אני הולך להזמין משהו וזה יהיה אורות למצלמה. עכשיו אני אשים על המסך את האורות שאני רוצה להזמין. אני רוצה כמה ואני לא יכול לבחור, אז תרשמו בתגובות מה אתם חושבים יותר טוב. זהו, אין לי עוד מה להגיד. אני הייתי דניאל, יאללה ביי.